שמחה מאוד לארח את עירית אמבר בשרשרת חוכמת הדרך בערוץ הפודקאסטים הקהילתי, סיפור 555. עירית אמבר אשת טלוויזיה ותקשורת, יוצרת, עורכת תוכן ומפיקה, בעלת ניסיון של למעלה מ5 עשורים, זה טעות, 5 עשורים בהובלת פרויקטים טלוויזיוניים. לשעבר סמנכ"ל הפקות של קשת 12 וכיום בעלת חברת הפקות עצמאית שמפיקה תכנים לטלוויזיה ולפלטפורמות הדיגיטליות. ביניהם תוכניות תרבות, אקטואליה וסרטים דוקומנטריים, בת זוג, אמא ל4 מהממים וסבתא ל7 נכדים מקסימים. ואת גם מיקרו משפיענית, עם משהו כמו 20,000 עוקבים ועוקבות ברשתות החברתיות, גם בפייסבוק וגם באינסטגרם. ואת כל זה אנחנו התחלנו בגיל, היית בת 69, אז קודם כל שלום. שלום לימורי. אז לפני שאנחנו נדבר על הקהילה שלך שאנחנו הקמנו ביחד ועל החיבור לטכנולוגיה גם בגיל 75, אני רוצה שתספרי לנו רגע למה בחרת לקרוא לשיחה הזאת בינינו, את לא יפה, את נחמדה. מי אומר דבר כזה ובאיזה הקשר? טוב, את המשפט הזה אמא שלי אמרה לי כשהייתי בת 5. זה הקטין אותי כשהייתי ילדה, אבל אני בחרתי למצוא דרך לצאת מהמשפט הזה ולקדם את עצמי. מה שלא הבנתי שאמא שלי, שהייתה באמת האישה שהייתה ההשראה הכי גדולה של החיים שלי, למה היא אמרה לי משפט כזה? אמא שלי שקראה תיגר על כל נשות הדור שלה, לא ישבה בבית ובישלה וגידלה ילדים, עשתה דוקטורט, עשתה קריירה, הייתה אישה יפה ומטופחת. מה הביא אותה להגיד לי את המשפט הזה? מה שקצת מצער אותי זה שלא שאלתי אותה מעולם למה היא אמרה את זה. היחסים בינינו היו פתוחים, דיברנו על הכל, ודווקא את השאלה הזאת לא שאלתי אותה. אבל מה שאני חושבת שאולי היא הבינה משהו שאני לא הבנתי. שהיא הבינה שאולי מתוך המשפט הזה אני אצמח ואגדל. בדיעבד אני חושבת שהיא צדקה, כי זה גרם לי להצטיין בכל תחום שנגעתי בו. כלומר, אני בחרתי לא רק להיות נחמדה. הבנתי, תראי, אני רוצה לדבר רגע על הנושא הזה של נשות עסקים. אני מלווה הרבה נשות עסקים, גם סטודנטים וסטודנטיות וסטארט-אפיסטים, ובעיקר מי שמעוררים בי השראה, ואני יודעת לזהות מה יקדם אותם באינטרנט, ואז מלווה בהקמה של תשתיות דיגיטליות, של אתרים, של לינקדינים, של מצגות שיכולות לקדם, ואז גם אני מלווה את מי שהופכת המשפיענית. את היית הראשונה, יש עוד בדרך. כבוד גדול. מה? כבוד גדול להיות הראשונה. הכי כיף בעולם. עכשיו, אני ידעתי שאת צריכה להיות שם, בסדר? אני ידעתי שאת צריכה להיות שם בקדמת הבמה, בעצם אני החלטתי בשבילך, כי יום אחד ראיתי פוסט שלך בפייסבוק, סליחה, די סתמי, והחלטתי שזהו, די, הגיע הזמן שאת תעברי מאחורי המצלמה לקדמת הבמה, וזה היה, ההצעה שלי הזאת אלייך הייתה אמורה להתקבל בתשובה בן רגע, אבל מה? זה לקח 9 חודשים, ואת מפיקת על, את לא ו3 זכיינית. שעות בבית קפה. נכון. את צריכה לדייק, 9 חודשים פלוס 3 שעות בבית קפה. אז אני אסביר לך משהו. למה זה לקח כל כך הרבה זמן? לימורי, קודם כל, כשנפגשנו לא הבנתי שום דבר ממה שאת רוצה להגיד לי, כלום. ואז באתי הביתה ונבהלתי ופחדתי. ואמרתי, אלוהים, אני כל כך הרבה שנים מאחורי המצלמה, למה אני צריכה לצאת קדימה? למה אני צריכה להיות משפיענית? מה יגרום לי להיות משפיענית? ואז חשבתי, ואחרי 9 חודשים ו3 שעות, אמרתי לך שיש לי את הכלים. ואני רוצה להגיד לך, אני לא יודעת אם אמרתי לך אי פעם לימורי, תודה על זה שגרמת לי להצטלם. בזכותך התחלתי להצטלם, בזכותך העדשה הפכה להיות הפסיכולוגית שלי, והיא הוציאה את עירית הנחמדה והפכה אותה ליפה. תודה.
אז אני רוצה להוסיף לזה ולומר שמה שאני ראיתי כשאת הסכמת להיות העוזרת שלי, כמו שאת קוראת לזה, מה זה עוזרת שלי? את השפטת אותי, לימור. מה זה עוזרת? השפטת אותי, פשוט השפטת. אבל אני לא האמנתי באמת, ברגע שאמרת כן, במשך חודשיים, שלושה, את הצטלמת לא, העלינו 3 תמונות, זה בטח היה יותר מה3 תמונות האלה ביום, במשך חודשיים, שלושה, אנשים לא מוכנים לעמוד מול מצלמה, לא להצטלם בווידאו ולא בסטילס, 3 תמונות ביום במשך 3 חודשים, מה זה היה? תראי, יש לי אתגר לפניי, אני הולכת איתו עד הסוף. אני פרפקציוניסטית, וזה מה שעשיתי. עבדתי בזה, אני מוכרחה להגיד לך היום, שאלפי פעמים רציתי לברוח מזה. את אפילו באמת? לא יודעת שהצטלמתי, כל תמונה צילמתי, אלה שעלינו 3 פעמים ביום, עשרות פעמים, עד שהייתי מרוצה, ועד שהסכמתי שהתמונה תעלה, וגם בן זוגי המסכן סבל מכל צילום, פה לא אהבתי את האוזן, פה לא אהבתי את הסנטר, ופה לא אהבתי את העגיל. אירי, צריך להגיד לו גם תודה בתור הצלם. אני אומרת לו. אני אומרת לו כל שבוע כשהוא מצלם אותי, אני אומרת לי כל שבוע. אבל דבר אחד הבנתי שמה שיותר חשוב מהצילום זה התוכן. ואמרתי לך, לימורי, אני צריכה למצוא את הקול האישי שלי, אני צריכה למצוא את האירית שבי. ואז החלטתי לפני 4 שנים שאני מתחילה לכתוב כל יום שישי בבוקר סיפור נוסטלגי על תל אביב של פעם, על תקופה של תום, על תקופה של פשטות, על תקופה שאנחנו מתגעגעים אליה היום מאוד מאוד. ופתאום נוצרה לי קהילה ענקית. אנשים פתאום. יושבים כל יום שישי ב8:30 בבוקר עם הקפה הראשון ומחכים לסיפור של אירית אמבר. ולא רק זה, תרגמנו את הסיפור לאנגלית ויצרנו קהילה באינסטגרם. ויש לי קהילה מאוד גדולה בחול שעוקבת אחרי הסיפורים של אירית מתל אביב, אוהבת, מגיבה, ועכשיו כשאני נוסעת לחול אני נפגשת איתם עם כל האנשים האלה. יש לי באוסטרליה כשאני נוסעת לבן שלי אני נפגשת עם חברות, יש לי שם חברות קבועות שכל פעם כותבות לי, הנה עכשיו הם כתבו לי, אירית מתי את מגיעה? אמרתי בסדר, אני מגיעה באפריל, הכל בסדר, דחיתי קצת את הנסיעה השנה. בכל מקום יש לי חברה דוגמנית גרמניה, ופתאום נוצרה לי קהילה שאוהבת אותי, שמלטפת אותי וגורמת לי כל שבוע כמו שעון. בן זוג שלי תמיד אומר לי, אירית, את באמת לקחת על עצמך משימה גדולה, וכל שבוע המסכן צריך להצטלם, וכל שבוע אני צריכה למצוא את כל הבגדים המשוגעים שלי. לא פשוט, זה עוד משרה. אני מודה שזה עוד משרה. אני רוצה להגיד לך, לימורי, זה לא היה קורה אם הייתי פוחדת מהטכנולוגיה החדשה. אני נולדתי לדור של מכונת כתיבה וקופים וטיפקס. לא, ככה למדתי, זה היה הדור שלי. ופתאום גיליתי את הטכנולוגיה החדשה ואת האפליקציות, והפכתי להיות קרצייה מצויה. את לא יודעת כמה אני לא צריכה להזכיר לך כמה אני מבלבלת לך את המוח, ואני שואלת, אני מורידה כל אפליקציה, אני לומדת, אני מתקרצצת לילדים וגם לנכדים. ואני כל כך שמחה שאני עוד חיה בטכנולוגיה הזאת, אני רק מצטערת שההורים שלי לא חוו את זה. אנחנו כמובן מדברות על טכנולוגיית ה-AI שלשמחתי לא הרבה, רק AI, אפילו הכי פשוט נכון, לימורי. אבל אני אזכיר, אני לא יודעת אם את זוכרת, אני בטח שלא אמורה להזכיר לך את ה-Windows 311 שהיה כשרק התחלנו לעבוד את ה-Word, נכון. וזה היה פשוט לשבור שיניים, ומה שעברנו מאז לכיוון של ה-AI ולתיווך הזה בין טכנולוגיה לאנשים, שאני מתה על זה, ולראות אנשים שלומדים ושסקרנים ושואלים שאלות, היום ימי שישי שאני שולחת את הינשופים הקטנים שלי לכל מי שבאמת סקרן, אני כל כך אוהבת אני לעדכן מחכה בדברים להם כל יום המיוחדים. שישי. יום שישי אני לומדת משהו חדש. אז אני רציתי לשאול, עם כל הטכנולוגיה שהיום התקדמה, ועם זה שיש לכם חברת הפקות משלכם, ואתם יכולים ממש, אני בטוחה לראות את מה שהיה פעם לעומת איך שאתם מתנהלים היום,
רציתי לשאול אם יש הפקות משמעותיות שאת זוכרת בטלוויזיה שהפקת. תראי, עשיתי אלפי הפקות, חלקן יותר טובות, חלקן פחות טובות, אבל יש שתי הפקות מאוד מאוד משמעותיות מבחינתי. הראשונה זה האולימפיאדה, אולימפיאדת מינכן של 1972. עבדתי אז במחלקת הספורט, ודן שילון ואלכס גלעדי הציעו לי לבוא איתם למינכן ולעזור להם בהפקה שם. אין כבוד גדול מזה, אין הבעת אמון גדולה מזאת. ואז אני מתקשרת הביתה לאימא שלי ומספרת לה כולי שמחה, אימא הציעו לי לנסוע למינכן, ואימא שלי אומרת לי, את לא נוסעת. אמרת לה, מה זאת אומרת אני לא נוסעת? אני ילדה גדולה, אני בת 22, אני כבר מחליטה את ההחלטות שלי. אמרה לי, אבא מאוד חולה. אז גיליתי שאבא שלי מאוד חולה, ונשארתי בארץ, ולשמחתי נשארתי בארץ, כי האולימפיאדה הייתה אולימפיאדה של מוות, נרצחו 11 ספורטאים, אנחנו מחלקת הספורט חברנו למחלקת החדשות, עבדנו 24/7, והטראומה של השידורים האלה ליוותה אותי עוד הרבה זמן. אבא שלי נפטר חודש אחרי זה, ואני שמחה שנשארתי בארץ. ומפה אני אעבור מהר למשהו שמח יותר, של הפקה שמחה. בשנת 78 יזהר כהן זכה באבני בי, והאירוויזיון של שנת 79 היה בישראל. נבחרתי להיות עוזרת במאי ולנהל את השידור בשנת 79, וזה היה שיא השיאים. אני רק רוצה להזכיר ולהגיד שבשנת 79 הטלוויזיה בשידור הזה עברה משידור שחור לבן לצבע, זה היה הפעם הראשונה. וזה היה שידור שאני עד היום מתרגשת שאני מדברת עליו. שידור ענק, עבדנו עליו שנה וזה היה שיא השיאים. היום כשאנחנו, הכל ממוחשב, אני רק רוצה להגיד שהתאורן אז עבד ידנית. כל סט תאורה הוא היה צריך לעשות עם היד, אם חס וחלילה היד הייתה רועדת לו, כל העולם היה רואה את זה. זה היה שידור שאי אפשר לתאר אותו. אז אני בשנים האלה גרתי ביוון, באתונה. אני זוכרת גם את השידור של 78 וגם את השידור של 79. ומה שאת מתארת זה, גם אני חוויתי ביחד איתך שידורים חיים, כמה שנים קדימה. ואני זוכרת את הלחץ, את כולם רצים מסביב, את כל באמת, יש שם את מה להחזיק כשעושים שידור חי. היום אנחנו פותחים לייבים ומשדרים, אבל אנחנו מדברים פה על כל מיני אירועים ממלכתיים. רציתי לשאול אותך, לא צריך איזה תוספת סיכון גם במקצוע הזה של הפקת טלוויזיה? אני חושבת שסוכני הביטוח צריכים לעשות ממש ביטוח מיוחד למפיקים בטלוויזיה ללחץ המטורף שאנחנו נמצאים בו. עכשיו, אני באופן אישי ידועה בתור אחת שאוהבת לקחת סיכונים, ואני רוצה לספר מהר סיפור קצר על אירוע שלקחתי בו 3 סיכונים אחד אחרי השני. זה היה בשנת 94, הייתי כבר בערוץ השני, עזבתי את הערוץ הראשון ועברתי להקים את קשת, ערוץ, מה שהיום ערוץ 12, הקמנו את הערוץ ועבדתי אז בתוכנית של גבי גזית, שזה היה כמו קושמרו היום, זה הייתה תשובה לערוץ אחד של יום שישי. ואז הגענו לחג שבועות, חג שבועות, כל הישראלים פתאום נוסעים לאנטליה, 400,000 ישראלים נוסעים לאנטליה, פעם ראשונה הכל כלול, היום זה נראה לנו מושג, זה היה פעם ראשונה המושג הזה. גבי גזית נכנס אליי ביום חמישי, אנחנו משדרים ביום שישי, אני רוצה שידור ישיר מאנטליה. אנחנו לא ב-2025, הכל פתוח, הלוויינים, הכל. פה למדתי בפעם הראשונה, ואולי קצת השנייה אפילו, לא להגיד לא. אמרתי כן, אני אסדר את זה, איך אני לא יודעת, הוצאתי את כולה מהחדר שלי, אמרתי יאללה, יהיה מחר ביום שישי שידור ישיר מאנטליה. עכשיו דיברתי עם עצמי, אמרתי אני לא יודעת מה לעשות. דבר ראשון, צלצלתי למשאבי אנוש, אמרתי תפתחו לי את הטלפון חוגה, שאני אוכל לדבר לחול, כי אי אפשר היה לדבר לחול שאני רציתי, זה לא היה קיים.
בקיצור, אמרתי למי אני מטלפנת, צלצלתי לשגרירות ישראל בטורקיה. יום חמישי, sure enough, הם כבר הלכו הביתה. לא היה לי עם מי לדבר. עד שמצאתי, בדרך לא דרך, דרך משרד החוץ, מצאתי את הנספח התרבותי, אמרתי לו, תן לי מספר טלפון של מחלקת החדשות, של מישהו שיש לו ניידת שידור, אולי אני אצליח. הוא נתן לי מספר, ותוך שאני מחייגת, אני מתפללת ואומרת שרק ידבר אנגלית ולא טורקית, טורקית היא לא שפת האם שלי. קיצור, הוא דיבר אנגלית, הצלחתי לשכנע אותו בכמה דקות, שייתן לי ניידת ללא תשלום, יצאה ניידת מאנקרה, 7 שעות נסיעה לאנטליה, בלי תשלום, הם מאוד רצו לקדם את טורקיה באותם ימים, ואת היחסים עם ישראל. ירד צוות שלם, והגיע לאנטליה. אני עוד פרט קטן, שכשכבר שמחתי ואמרתי, זהו, נגמר, יש לנו צוות, מחר נשדר, אומר לי גבי גזית, אני רוצה גם 2 כתבים שיצאו לאנטליה. אני מצלצלת לאל על, אין מקום, 400,000 ישראלים בדרך לאנטליה. הצלחתי גם לסדר את הדבר הזה, והשיא היה ששעה לפני השידור, בן זוגי שהיה הבמאי, אמר שהוא רוצה לעשות חזרה עם הצוות שם, ושור עינף, הבמאי שמה עם הצוות שירד מדבר רק טורקית, ואנחנו, אף אחד לא יודע טורקית. נזכרתי שבעלי האולפן שעבדנו פה הוא טורקי, וכך הוא ישב איתנו בשידור, ועשינו תרגום סימולטני, והשידור עבד נפלא. אז אלה הסיכונים, וזה לכן צריך להמציא ביטוח מיוחד למפיקים. אז אני רוצה להתחבר באמת לכל מה שהוא לא שגרתי, וכל היכולת הזאת לעשות דברים, גם אם נראה שהם בלתי אפשריים, ואני רוצה דווקא לקחת את זה לעולמות של הניהול. כי כשאני עבדתי איתך אז הייתי בת 27, 28, משהו כזה, ואז כשרציתי להתקבל לעבודה, גם היום אגב, היית צריכה להגיש קורות חיים, או תיק עבודות, או משהו שאת מגיעה איתו. ואני חושבת שכבר אז הבנתי מה שאני עושה היום הפוך על הפוך בכל מה שקשור לפרופילים בלינקדין. אני אומרת מי אמר, ואני חושבת שהמי אמר הוא סד הזה נטבע כשהתחלנו לעבוד ביחד, כי נכון. את קיבלת אותי לעבודה בטלוויזיה עם תיק עבודות משנקר, לא קורות חיים, לא שום דבר, ואז נפגשנו, נראה לנו מתאים, וככה יצאנו לדרך. איפה נשמע דבר כזה? בטח שלא אז וגם לא היום, אבל ככה דברים עובדים. והדבר השני שרציתי לחדד פה, זה שאני חושבת שלמדתי ממך איך לנהל, איך לעבוד עם אנשים. כי אם עד אז חשבתי שמנהל או מנהלת זה מישהו שהוא מורם מעם, נמצא איפשהו למעלה בעננים ומנהל ואת כל הצוות ביד רמה, אצלך ראיתי משהו אחר, אצלך ראיתי פרגון, אצלך ראיתי שמבחינתך נערת המים, המפיק, התאורנים, הצלמים, קודם הם, קודם בזכותם, ורק אחר כך את פשוט מנצחת מאחורה בענווה מה שנקרא. אז רציתי לשאול באמת איך את רואה את העניין הזה של ניהול, כי את הרי מדברת גם עם חבר'ה צעירים היום, את מרצה, גם בתחומים האלה. אני אענה לך על זה, האג'נדה שלי תופיע בסיפור הבא, בוא נגיד ככה. בגיל 62 החלטתי להתפטר מקשת, החלטתי לעזוב, החלטתי שאני לא עובדת יותר, כי ידעתי שיש לי קריירה חדשה, החלטתי שאני עוזבת את קשת ופוצחת בגיל 62 בקריירה חדשה. ובמסיבת סיום של המחלקה שניהלתי, דיברתי איתם ואמרתי להם, תראו, אני לא הייתי מגיעה לשום דבר, לשום הישג בלעדיכם. בזכותכם אני קיימת, וזאת האג'נדה שלי. האג'נדה שלי היא כזאתי. אנחנו כולנו באנו למטרה אחת, אבל אנחנו עובדים שווה. כולנו שווים, כולנו משקיעים אותו דבר. וככה אני מתנהלת עד היום. ככה אני מתנהלת עד היום בכל דבר שאני עושה. אני שווה לכולם. אני רוצה לעבור מההסתכלות הזאת על צוותי העבודה ועל ניהול, אל איך את הסתכלת, איך אני ראיתי אותך בתור אשת קריירה, בתוך המשפחה. היינו יושבות בישיבות, בפגישות. שוב, זה היה פעם ראשונה בחיים שלי, זה היה כמעט עבודה, זה היה עבודה שנייה בחיי, שהסתכלתי וראיתי
שגם בתוך הישיבה הכי חשובה, עם הסלבים הכי, ברגע שמיכלי שהייתה אז אולי בת 4 או 5, או אהוד שהיה בכיתה ג', היו מתקשרים, לא משנה מי מארבעת הילדים, היה מתקשר, היית עוצרת הכל, מרימה את הטלפון ובודקת שהכל בסדר. וזה משהו שאני לקחתי גם אליי עד היום. מבחינתי השיח הזה עם הילדים, חשיבות המשפחה היא מעל הכל. אני רוצה שתדברי רגע הפטנט הוא, על המשפחה. לימורי, הפטנט הוא לשמור על סדר וארגון. עכשיו פה הקונטרול פריקיות שלי מאוד עזרה לי. אני הייתי כל כך מאורגנת ומסודרת שידעתי כשאני בקריירה, כשאני בבית אני בבית, ואיך לגדל 4 ילדים עם קריירה שאני עשיתי, זה כבר לפודקאסט אחר. יש לי לתת הרבה מאוד טיפים בעניין הזה. זה לא פשוט, זה דרש הרבה כוחות, ומה עוד שתוך כדי אמא שלי קיבלה שבץ מוחי, ולא העברנו אותה למוסד, אלא היא הייתה איתנו בתוך הבית 5 שנים, עד שהיא נפטרה טיפלנו בה, ופה גם מגיע כל הכבוד לבעל שלי היקר, שהסכים שנכניס אותה הביתה, ועם הילדים הכל ביחד, והסתדרתי עם כל הדבר הזה. קיבלתי גיבוי אינסופי מהבעל שלי, אולי כי הוא גם במקצוע, וכשהוא הייתה לו הזדמנות להתקדם, אני הייתי שם, וכשלי הייתה הזדמנות להתקדם, הוא היה שם, הילדים גיבו אותנו, ואני גם מודה לזה שאני כנראה השפן של אנרג'ייזר, ויש לי בטריות מיוחדות, ושרק לא התקלקלו הבטריות האלה, שנמשיך איתם הלאה. אז במסגרת התזכורת לשפן של אנרג'ייזר, וזה שאנחנו צוחקות גם עכשיו, וגם בשנים שעבדנו ביחד, וגם היום כשאנחנו יושבות ומדברות ונפגשות ועושות עוד דברים ביחד, אז צחקנו המון. היה העניין הזה של ההומור, אני באמת גם למדתי ממך לשלב את זה בעבודה, גם למדתי ממך לשלב כל מיני לימורי, פטנטים. אני מסמיקה כל הזמן מכל המחמאות. אני לא אומרת, אני שמחה, אבל זה שאלה. אני משפילה עיניים למטה. אבל זה שלך, תראי, אבל זה היה לא בעבודה, את יודעת, גם בזוגיות שלי, היום כל בוקר, בין אם אני קמה ראשונה או הוא קם ראשון, מברשת השיניים, מחכה עם משחת שיניים לבן זוג ולבת זוג, לכל אחד, זה למדתי ממך, זה לא משהו שידעתי קודם, אנחנו לא נדבר על שאר הדברים נכון. שלימדת אותי. על הדברים האחרים זה בינינו. אז אני רוצה באמת להתייחס לעניין הזה של הומור בתוך העבודה. איך בעצם משלבים את זה? הרי עבדנו עם ספי, בואי ניתן לך תזכיר את ההפקות. תראי, אני חושבת שבכלל אנחנו צריכים הרבה הומור בחיים, אנחנו צריכים המון הומור בחיים, והכי חשוב, אנחנו צריכים חשיבה חיובית. זה כמו שאמרתי קודם, לא אמרתי לא, אני לא אומרת לא אף פעם, וזה גם מה שאני מלמדת בקורסי הפקה, מפיק לא אומר לא, אותו דבר אני מדברת על זה, שאנחנו צריכים חשיבה חיובית. כל הזמן חשיבה, ברגע שיש לנו מטרה וחשיבה חיובית, אנחנו צולחים כל רוביקון. והומור זה חלק מזה, ואני חושבת שגם בחרתי את בן הזוג שלי, בזכות ההומור המופלא שלו. באמת. ואני מזכירה לך שאת ההפקה שדיברת עליה קודם, עם ספי ריבלין וצבי שיסל, אנחנו לא הפסקנו לצחוק במשך כמה ימים רצוף, ואני פשוט לא עצרתי אותם, וזאת הייתה אשמתי שאחר כך הייתי צריכה לשלם לצוות שעות נוספות, כי התגלגלנו לשעות נוספות, כי כל הזמן צחקנו, וזו אשמתי הישירה. אז אני אומרת לך כל הזמן, גם תודה גם על זה, כי זה באמת היו שנים נהדרות, ולצחוק הרבה זה חלק מהבריאות. ואני רוצה לחזור רגע לקהילה הזאת שאת הקמת היום, גם בפייסבוק, תחת אגב עירית אמבר בפייסבוק, עירית אמבר באינסטגרם, אפשר להצטרף אליה, אפשר לראות את הפוסטים האלה שאת מעלה בימי שישי וגם להגיב, ולאט לאט במהלך השנים, מאז שהתחלנו את הפרופילים האלה שלך ואת הסיפורים שאת מספרת, מצאת את הלמה שלך, והטבעת איזשהו מונח חדש לגבי הגיל השלישי. שאני קוראת לו הגיל החופשי. ואני קוראת לו הגיל החופשי, כי אין לנו פה יותר התחייבויות. אין ילדים, אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים, מתי שאנחנו בגיל נפלא, ואנחנו כל הזמן בגיל הזה מייצרים דברים חדשים.
ואני רוצה קודם כל להתחיל את זה עוד קודם בגיל המעבר. כשאני הגעתי לגיל המעבר, הייתה לי שיחה מאוד קשה עם גיל המעבר. אמרתי לו, אדוני, או גבירתי, אני לא יודעת איך זה, אני מנהלת, אני המנכ"לית פה, אני קובעת את הכללים של גיל המעבר, אני לא מתייחסת לשום דבר, אתה לא קיים, אני הולכת קדימה, אני מנהלת אותך לפי ראות עיניי, ואני זוכרת ישיבות רבות שהייתי יושבת רק עם גברים, ופתאום התנפץ עליי גל של חום, ואני מתחילה בגב להרגיש את הזרזופים של הזיעה, אני נושבת עמוק, עוד פעם נושבת עמוק, אף אחד לא מרגיש שאני באמצע גל חום מטורף, ואמרתי ואומרת לעצמי, זהו, אתה לא תגרום לי להפסיק לעבוד, ואף אחד פה לא ידע שאני באמצע גיל המעבר. אחר אירית, כך הגעתי לגיל השלישי, עשיתי איתו את אותו שיחה, וגם בגיל הרביעי שאני נמצאת בו כרגע, נעשתה אותה שיחה. אבל אני רוצה להגיד לך משהו שאני קראתי משפט שלאורו אני כיום מתפקדת. קראתי משפט של משוררת במאה ה-19, משוררת אמריקאית במאה ה-19, שקוראים לה אמילי דיקנסון. והיא אמרה, אנחנו לא נעשים זקנים מיום ליום, אנחנו נעשים חדשים. אני נעשית חדשה מיום ליום. אני יוזמת, אני עושה, אני מוצאת מיליון דברים חדשים, ואני באמת עובדת לפי זה, ואני מתנהלת לפי זה. שום דבר אחר לא מנהל אותי. באמת שום דבר אחר לא מנהל אותי, ובדיוק אנחנו בגיל החופשי. בדיוק. מדהים, זאת הסיבה. מדהים, מדהים, עירית, תראי, אנחנו כבר לקראת סיום עוד מעט, ורציתי לשאול ככה, שוב, בגיל 75, קודם כל אני רוצה להגיד שזו זכות גדולה בשבילי לראיין אותך פה, זה חלום שאני חלמתי עליו הרבה מאוד זמן, והנה הגשמנו אותו ביחד, את השיחה הזאת, ורציתי לשאול אותך אם יש 5 דברים שהיית רוצה להשאיר כאן בשיחה הזאת, שאולי 5 דברים שבעיניי חשובים אפילו בכל גיל. אני אגיד לך מה. אני חושבת שדבר הכי חשוב זה זוגיות טובה. ובזוגיות טובה צריך לעבוד. אלוהים ברא אותנו לחיות לבד, הוא לא ברא אותנו לחיות יחד. ואם אנחנו רוצים להיות ביחד, אנחנו צריכים לעבוד קשה. וכפי שאת יודעת, אני עובדת בזה קשה מאוד. מה עוד שבן זוגי ואני גם עובדים ביחד. אז פה זה גם פתח לדברים טובים יותר, דברים טובים פחות, אבל צריך באמת לדעת איך לעבוד בזוגיות כדי להגיע לזוגיות טובה. אם אתה בוחר להיות בזוגיות, יש כאלה שבוחרים שלא. הדבר השני, שכמו שאני חושבת, כלומר, הדבר הכי חשוב, השני הכי חשוב, זה להמשיך לעבוד. להמשיך לעבוד, אני עובדת באמת בקצב מסחרר, ולא להפסיק. אני נורא פוחדת שביום שאני אפסיק לעבוד אני אמות חס וחלילה. כי זה מה שנותן לנו את החיים. הדבר השלישי זה לעשות ספורט. אני מכורה לספורט, אני כבר 40 שנה כל יום מתאמנת, ואני עושה ספורט, ולא להפסיק עם הספורט בכלל. הילדים שלי חינכתי אותם לזה, כולם ספורטאים, והנכדות שלי רקדניות, והנכדים שלי עושים כל מיני ספורטים אחרים. לאכול בריא זה אחד הדברים שגם אני הרבה מאוד שנים עושה, והכי חשוב, לאהוב את הנכדים. זה אהבה אחרת, זה לא אהבה שהכרנו לילדים, זה אהבה נפלאה. קודם כל תודה רבה, ואנחנו לא הספקנו לדבר על בערך מיליון דברים. איך יצא שאני ואת לבושות כמעט באותם צבעים עכשיו? הנושא הזה של נכון. צבע צריך להרחיב עליו עוד. אבל אני רוצה לסיום לשאול אותך, מה החלום שלך? יש לי כמה חלומות. חלום אחד זה לגמור את הספר שלי ושיצא לאוויר העולם. חלום שני שהפודקאסט של בן זוגי ושלי נגמור אותו וגם שהוא יצא לאוויר העולם. החלום הבא הוא חלום נפלא, להיות סבתא רבתא, והכי חשוב, להמשיך להיות נחמדה וגם יפה. תודה רבה רבה, איזה כיף לי, המון, באמת. תודה לך לימורי. נהניתי מכל רגע.